מטרת השירות רומי להביא לרווחת חיילי צה"ל, אבל חיילת אחת לא חשבה שהיא תקבל את זה. קבלו את סרן עידן כהן. כן, לירז, תוכל לדבר גם. וצחקתי על זה היום. צחקת על אלה שמתחתנות? לירזי, את התחתני איתי? כן, זה קרה בשידור חי בגלי צהל, הציע נישואים סרן עידן כהן, מ"פ טירונים בבסיס שיזפון, לחברתו לירז עמרן, קצינת שלישות במפקדת זרוע היבשה. הצעה שהגיעה אחרי 3 שנים של היכרות, ומזל טוב לזוג הקרבי הזה.